צריכה לבוא מהחיבור לטוב ולרע. מה זאת אומרת? לא מזה שאומרים אין טוב ורע, יש טוב ורע. אין בדבר כזה בן אדם שאומר אין טוב ורע. כמו נגיד, אמרת, אם נגיד מישהו הלך לך לאיבוד כסף, אתה לא יכול להגיד זה טוב, כי אם תגיד זה טוב, אתה לא תשמור יותר על הכסף. כאילו, אם באמת היית חווה שזה טוב, לא היית יותר שומר על הכסף. לא רק ש... תראה, אם נגיד בן אדם הולך לו לאיבוד כסף, אז אומרים לו, טוב, זה טוב, זה טוב, אל תדאג, זה טוב. עכשיו, מה המהות כאשר בן אדם הולך לו כסף לאיבוד ואומרים לו זה טוב? מה המהות של הדבר? בעצם אומרים לו, תקשיב, לכסף אין משמעות. נכון? אבל אם באמת היית חווה שלכסף אין משמעות, לא היית יותר מנסה להשיג אותו. זאת אומרת, אתה לא באמת יכול לחוות שזה טוב. כי אם תחווה שזה טוב בשלמות, שאיבדת את הכסף, ממילא כבר אתה יותר לא תשמור על הכסף, כאילו אין לו שום משמעות ביניך. עכשיו, צריך להגיד זה טוב וזה רע. כאילו צריך. כי אם אתה תגיד שהכל טוב מוחלט, אתה לא תעשה שום פעולה, אתה לא תבצע שום, אתה לא תעשה כלום, כאילו. אלא מה? שאתה צריך להבין שהטוב והרע הם אחד. אבל זה משהו אחר. האחדות היא לא טוב ולא רע. עכשיו, שאני אמרתי לך, מה אמרתי לך? ככל שאתה מבין יותר את המציאות, אתה יודע יותר טוב מה יהיה, עד שאתה תגיע לנקודה שאתה תמיד תדע שטוב. מה זאת אומרת אתה תמיד תדע שיהיה טוב? אני לדוגמה, תמיד יודע שיהיה טוב. מה זאת אומרת? מה הכוונה? איך אתה יודע שיהיה טוב? אולי עכשיו פתאום מפול אליך התקרה. שיהיה טוב והרע הם אחד. כי מבחינתי, גם מה שנקרא רע, זה לא שאני אומר שזה טוב שיפול התקרה. אם יפול התקרה זה רע. אבל מבחינתי גם הרע הזה הוא טוב. למה? כי אני מסתכל על זה מהמקום של לפני הטוב והרע. זה לא שאני אומר, הרע הוא טוב. אני מסתכל מהמקום של הלפני הטוב והרע, מהמקום של הלפני ההגדרה. במקום הזה אין, אתה יכול לקרוא לזה ציפור. במקום הזה נכון, אין שום הגדרה, אין הגדרה. אין שום הגדרה לשום דבר. בלפני הטוב והרע אין הגדרת אני, אין הגדרת ישויות, אין הגדרת מחשבות, אין הגדרת רצונות, אין הגדרת כלום. עכשיו, ברגע שבן אדם מחפש את האמת, מה קורה? כשאני אומר לבן אדם תחפש את האמת, תבדוק האם המציאות טובה או רעה, בסופו של דבר הוא יגיע למסקנה שאין הבדל בין טוב לרע. זה הרעיון. כשאני אומר לו, תבדוק האם יש סיבה לכך שהמציאות קיימת, בסופו של דבר הוא יבין שאין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, מה שדיברתי לך בהתחלה.